ינאי, המנהל היה פה פעם אחרונה, לפני שנתיים. אני אומר לכם שהוא כל הזמן יגיד לי, לוי, מה אתה מביא אותנו? זה בכלל לא פה. זה בכלל לא פה. העיר הזאת בגלל היורו, הכדורגל. כל פולין צפון שינתה את פניה. מערכת הכבישים, בתחבורה, במלונות, זה לא יאומן. זאת רמה אחרת, זו עיר מודרנית, לא כמו עמק רפאים בדרך לשרה עמנו, אבל על יד. מה, החליפו את השם? את השם של הרחוב. זהו, אז תודה רבה לכם, ואני מאחל לנו מסע ממצה. אתם נראים לי בסדר.